طريق السلامة، واليوم احنا موجودين في شارع 55. هنجاوبكم على التعليقات اللي حطيته في صفحة المناسك جزء واحد. تعالوا معنا. צומת פונדוק ידועה בתאונות שלה ובפקקים שלה, ולכן לא הייתה לנו ברירה אלא להיכנס ולהסדיר את הצומת הזאת ולהציל חיים. במסגרת התכנון ראינו שהמרחק בין הצמתים קצר, ולכן מסדירים פה פשוט שני רמזורים ויתנו מענה הן לפקקים וגם לתאונות דרכים. נסיעה טובה. אנחנו נמצאים בקרני שומרון. מדובר בקטע כביש שהיו בו המון תאונות ויש בו המון תאונות, כניסות לפועלים, כניסות לאזור תעשייה, כניסה לכפר לקף. הסתכלנו על זה כמכלול והוחלט לשים בקצוות כיכרות. כמובן שכיכר מאיתה מהירות, אז אנחנו מאיתים בכל הקטע הזה את המהירות למהירות שבוא נאמר היא הרבה יותר בטיחותית. בכניסה לאזור התעשייה של קרני שומרון, כמו שאתם יודעים, עובדים פה גם ישראלים וגם פלסטינים. לאחר הסדרת הצומת בצורה בטיחותית, כמובן באמצעות מפרדה קשיחה, היציאות והכניסות יתאפשרו רק על ידי פניות ימניות. הפרויקט הזה בעיקר שלו הוא מוקד סיכון להציל חיים, וזה היעד העיקרי שלנו. נסיעה טובה. אנחנו מצויים בקטע הכביש קרני שומרון, המקביל ליישוב קרני שומרון, בכניסה של הפועלים המועסקים ביישוב קרני שומרון. חונים פה גם בכניסה. במסגרת הפרויקט של הסדרת הצמתים או קטע הכביש בצורה בטיחותית כמענה לתאונות הדרכים, הוסדר גם הצומת הזאת. צומת הכניסה לכפר לקף, במסגרת הסדרת קטע הכביש המוגדר כמוקד סיכון, תוסדר גם הכניסה לכפר לקף. כי המטרה גם לשמור על התושבים הישראלים והפלסטינים. בסיום העבודות שימשכו כנראה עד סוף השנה, הצומת הזאת גם תהיה בטיחותית. שתהיה לכם נסיעה טובה.